שלום לכם, לילה טוב, אני שמחה שהצטרפתם אליי לחדשות הלילה, מיד נסכם את כל ענייני היום, אבל קודם זה. התרגלנו לחשוב ששופטים, בטח ובטח שופטי בית משפט עליון, הם זן אחר, זן עליון. והאמת שגם הם שמו את עצמם ככאלה, הם שמו את עצמם מעל הרשות המחוקקת, הם סיפרו שהם לא מושפעים פוליטית, שאין להם הטיות אישיות, מה נאמר? מלאכים כבני אדם. אבל שוב ושוב מתברר שהם ממש כמונו. היום חשף העיתון דה מרקר סיפור מדהים, לפיו אישה שנפטרה השאירה צוואה שקבעה שנשיא מועצת העיתונות ימנה נאמנים שיטפלו ב10 מיליון שקלים שהיא הורישה לטובת חלוקת פרסים לעיתונאים. נשיאת המועצה, השופטת העליון בדימוס דורנר, קיבלה את הפנייה, כך על פי הפרסום, אבל הסתירה מהמועצה את הצוואה. ולא רק זה, היא העבירה את הכסף לעמותה פרטית שהיא הקימה, כן? שוב, היא קיבלה מינוי בתפקיד ציבורי והיא העבירה את הכסף הזה לעמותה אחרת שהיא הקימה באופן פרטי, עמותה אגב שעשויה להתחרות במועצת העיתונות. כן, כן, שופטת בית משפט עליון. אז מה מתברר? שיכול להיות שיש גם לשופטים חולשות, נפילות, ניגודי עניינים, נטייה פוליטית אפילו. יכול להיות ששופטים יכולים לעשות מעשים שלא יעשו? הייתם מאמינים? אגב, האם ראיתם שזה פותח מהדורות? האם ראיתם כותרות על שחיתות לכאורה של שופטת עליון? פולו-אפים בעניינים האלה? האם ראיתם גבות מכווצות בדאגה של מגישי החדשות? כנראה שלא. מה המסקנה? צריך וחובה לבקר גם שופטים. צריך וחובה להגביל כוח גם של שופטים. צריך וחובה לדעת שגם אם אתם לא שומעים ביקורת בכלי התקשורת על שופטים, זה ממש לא אומר שאין על מה. ועוד מסקנה שלי, אפשר להמשיך ולהתפלל בכוונה, השיב השופטנו כבראשונה. ועכשיו, נשאר חדשות היום. הממשלה אישרה היום את קיומה של פעימה נוספת ביציאה מהסגר כבר ביום ראשון הקרוב. בהתאם לסיכום, המסחר ייפתח במתכונת מצומצמת במסגרת תו סגול מחמיר. ולא למחוסנים בלבד, כמו כן ביישובים ירוקים, צהובים וחלק מהכתומים ישובו ללימודים ביום ראשון. כן, תעקבו אחרי הצבעים, זה קצת הולך ומסתבך. תלמידי כיתות ה' ו' וי' א' וי' ב'. בנוסף אושר מתווה לתו הירוק שמקנה הטבות למחוסנים, ועל פיו ייפתחו בתחילת השבוע הבא עסקי התיירות, מופעי תרבות וכן חדרי הכושר. הנה דברים שאמר שר הביטחון גנץ. מי שדרשתי, אנחנו ממשיכים בפתיחה האחראית במתווה התחסנת נכנסת. כבר ביום ראשון הקרוב נפתח בתו ירוק את התיירות, את מופעי התרבות וחדרי הכושר, ובתו סגול מחמיר, תחומים אחרים כמו המסחר, המוזיאונים והספריות. אני קורא לציבור כולו להישמע להנחיות, להמשיך ולהתנהל בזהירות כדי שנוכל להמשיך ולתת חמצן. שבוע לפני פורים בקבינט הקורונה לא שכחו גם את החוגגים בפורים, זאת לאחר שבמהלך הישיבה קבע לשר דרעי על קיום תחרות ג'ודו בישראל ואמר, אני שומע שמגיעים לפה ספורטאים מכל העולם בלי בידוד מ-29 מדינות, איך זה יכול להיות שבמקביל לא מאפשרים לחגוג את פורים. בסופו של דבר אישרו ראש הממשלה נתניהו ושר הבריאות את מתווה התו הירוק גם לבתי הכנסת, לשבת זכור ולחג הפורים, לפי מתווה שגיבש חבר הכנסת משה גפני. על פי המתווה, בתי הכנסת ייפתחו החל משבת הקרובה למחוסנים ולמחלימים ב-50% תפוסה, או במגבלה של 10 מתפללים בפנים. בנוסף, סעודות יתקיימו רק בקרב המשפחה הגרעינית. חברים, עזבו אתכם מתו סגול ותו ירוק ותו כתום. פשוט תשמרו על עצמכם. גם אם אתם מחוסנים, תשמרו על הכללים. אפשר להידבק באחוזים נמוכים אמנם, אבל גם אחרי שהתחסנתם, אנחנו רוצים לעבור את החג הזה בבריאות. זה הדבר הכי חשוב. לוועדת חוץ וביטחון של הכנסת, היום התחוללה שם סערה אחרי שהדיון על העברת חיסונים לרשות הפלסטינית ולעזה עלה לטונים גבוהים. הטונים עלו במיוחד כאשר חלק מחברי הוועדה דרשו להתנות את העברת החיסונים בהשבת השבויים והנעדרים בשבי חמאס. כל חיסון שעובר לרצועת עזה הוא מחויב בהחזרת
ארבעת האזרחים... זה נגד החוק הבינלאומי, זה פשע מלחמה, ועל זה בדיוק מי שייתן את הדין. עופר, אני לא הפרעתי לך. על זה ייתן את הדין. זה מנוגד לחוק הבינלאומי. עופר. בושה וחרפה. קודם כל אתה טועה ומטעה. לא, אתה טועה. ודבר שני, אתה מפקיר. מפקיר את אזרחי ישראל. לא, להפך. אתה בלי למצמץ. ובלי להגיד שאותר, אתה מפקיר ביודעין את אזרחי ישראל. ברקע הערכת מצב בצהל, לפיה ישנה אפשרות של הסלמה בחזית הצפונית. הצבא מקיים מספר אירועים משמעותיים בגבול ישראל-לבנון. עם הפרטים המלאים, כתבנו הצבאי קובי פינקלר. שלום ולילה טוב. צהל, כך מסתבר, נערך לימי קרב בצפון הארץ, וכך בערכת המצב השנתית של אגף המודיעין, שפורסמה רק בשבוע שעבר, היא קבעה שהצפון הוא המוקד הנזיל ביותר באזור, והאפשרות להסלמה בו כולל כמה ימי קרב בהחלט ריאלית. וכך אנחנו רואים בשבוע האחרון שלושה אירועים משמעותיים בצפון הארץ, בגבול ישראל-לבנון, שצהל מתאמן בהם. הראשון היה בכל השבוע שעבר בתרגיל סערת ברקים, בו נבחנה המוכנות של כלל הכוחות בצבא, ובהם כוחות חיל האוויר, הים, אמן וגופים נוספים במתאר הצפוני. אתמול החל תרגיל פתע של חיל האוויר שימשך עד יום רביעי, ורד הגליל שמו, שכל מטרתו לפי הצבא הוא מפקד החיל לשמור על מוכנות הכוחות, והוא נועד לשיפור מוכנות חיל האוויר ללחימה בזירה הצפונית. והדבר השלישי, הנדבך השלישי והמעיד יותר מכל, היום בצהרי היום מתכנס פורום המטה הכללי בפיקוד הצפון לדיון מעמיק בנושא המתאר הצפוני. חיבור שכלל המרכיבים הללו משדר הלילה מסר ברור לצד השני, צהל נערך לימי קרב ולא יופתע באם הם יקרו. עכשיו לחשיפה שלנו כאן בערוץ 20, ראש הדסק לענייני ערבים ברוך ידיד הביא סיפור לפיו התערבות פלסטינית וסיוע כספי לגורמים בקרב ערביי ישראל לכאורה. לקראת מערכת הבחירות בישראל בשנת 1999 היה מכתב אישי ששלח אבו מאזן לערפאת, ובו כתוב בעצם ש... הם ניסו להסתיר את העברות הכספים מהחשבונות של ערפאת לאגודה ערבית בישראל, כיוון שהכספים, כך לדבריהם, נועדו למטרת מימון קמפיין הבחירות והוצאות נוספות. הנה קטע מהכתבה ששודרה ערב בסיפור המרכזי. העברת הכספים לאגודת אל-אהלי, האחת דרך שגרירות אש"ף בארצות הברית, השנייה דרך שגרירות אש"ף במרוקו, והשלישית באמצעות איש עסקים אמריקאי. בנוסף, מבקש אבו מאזן להשאיר רזרבות של רבע מיליון דולר כדי להיערך לשלב השני של הבחירות. אבו מאזן כותב עוד כי הסיבה להעברת הסכום לאמריקה היא על מנת שיראה כאילו הכסף הגיע לאגודת... כן, וזה בהמשך לחשיפה של ברוך ידיד אתמול, שגם איימן עודה קיבל כסף מהרשות הפלסטינית. לסיום, האם בירת ישראל וגוש עציון יצבעו בלבן לקראת הגעת הסערה החל ממחר? גוברת הערכה שאכן שלג ירד כבר ביום שלישי בלילה בערי המרכז, וביום רביעי בשעות הצהריים גם בירושלים ובערי המרכז הגבוהים מ-600 מטרים. השלג צפוי לרדת בעיקר ביום רביעי בלילה, והוא צפוי להרם על הקרקע. סוף סוף, חיכינו הרבה זמן, ייתכן שאף באופן משמעותי. אנחנו כמובן נמשיך, נעדכן בהתפתחויות כאן כל העת. ועכשיו מצטרף אלינו הלל ביטון רוזן, כתבנו הפוליטי. שלום, לילה טוב. שלום שר, לילה טוב. בוא נדבר קצת פוליטיקה. אנחנו הרבה עם הקורונה, אבל בסופו של דבר, כמה ימים לא הבחירות? עוד 36. 36 ימים. אז בוא נדבר ראשית באמת על כחול לבן. נראה שהם... על גבול אחוז החסימה, מה הם מתכוונים לעשות? כחול לבן על גבול אחוז החסימה, ובאמת יש היום קולות שהולכים וגוברים, בעיקר מהמפלגה של יאיר לפיד יש עתיד, שככה רומזים להם כבר בריש גלי, שעדיף שהם יפרשו, מכדי למנוע זריקת קולות, שיכול מאוד להיות שתקרה במחנה השמאל. אנחנו יודעים שגם רע"מ וגם מרץ, יש פה עניין מאוד מאוד נזיל, שלושת המפלגות האלה סובבות סביב אחוז החסימה, וגם המפלגה הכלכלית של ירון זליכה, שבסקר האחרון שאני צפיתי בו של אחת מתחנות הרדיו, היא כבר באותו כמות אחוזים מתחת לאחוז החסימה, 2.2, כמו כחול לבן.
אז בסופו של דבר אנחנו יכולים להגיד שכנראה שבסמוך למועד הבחירות, לפחות רשימה או שתיים מהם יכריזו על פרישה. עכשיו, באשר לכחול לבן, חשוב להגיד שבסופו של דבר, גם המפלגה הזאת שכנראה לא תעבור את אחוז החסימה, היא היום מחזיקה בחצי מהממשלה הפריטטית מבחינת תפקידים. האינטרס של גנץ לפרוש לא קיים, והוא מבחינתו כרגע האידיאל, זה לדחות למועד חמישי בחירות נוספות, בהם הוא מקווה להתחזק בתור שר הביטחון, שר התקשורת, שר המשפטים וראש הממשלה החליפי. לא, יש לו עוד איזשהו תפקיד, כנראה שכחת, יש לו עוד אי אלו תיקים. טוב, בואו נדבר על הקמפיינים. הליכוד ומפלגת הציונות הדתית מפנים עכשיו את האש כנגד ימינה. נכון מאוד, אז לפי שיחות שאני מקיים בימים האחרונים, יש הבנה מסוימת שימינה קטנה תצטרף לגוש הימין הישן, ימינה גדולה, בנט ינסה בכל כוחו למצות את האפשרות של ראש ממשלה, שנה, חצי שנה, שנה וחצי, על פי מה שהוא יצליח להשיג בין יאיר לפיד וגדעון סער, באיזושהי ממשלת רוטציה משולשת, אני שב ואומר, אלה הן הערכות שלי, אבל השטח מדבר על זה לגמרי. בסופו של דבר מדברים על, מבחינה כמותית, 6-8 מנדטים, כנראה שלבנט לא תהיה אפשרות, כי אף אחד לא ייתן לו רוטציה עם כזאת כמות של מנדטים, להצטרף לגוש הימין, הישן, ציונות דתית, חרדיות והליכוד, עם תפקידים משמעותיים בהחלט, ואם הוא יהיה חזק מעל 10 מנדטים, הוא כן ינסה למצות איזושהי ממשלה משולשת עם לפיד וגדעון סער. בתוך כך הרב דרוקמן הוציא סרטון תמיכה במפלגת הציונות הדתית. נכון. אני מניחה שהייתה מריבה מי יגיע ראשון להצליח להוציא תמיכה. כן, אז הרב דרוקמן דמות מאוד משפיעה בקרב הציונות הדתית, באמת מוציא סרטון תמיכה היום, מפלגת הציונות הדתית, רשימת הציונות הדתית, משיקה את הקמפיין שלה באמצעות זום, ובצלאל סמוטריץ' אומר שהוא ישמח לעמוד בראשות ועדת החוקה, ועדה שאני מבין שגם איתמר בן גביר ישמח לשבת בראשה, לאחר שבאמת הוא מבין שכנראה נתניהו לא ייתן לו להיות שר בממשלתו. אז בהחלט הציונות הדתית מתעוררת, מעניין לראות לאן זה יגיע בקצה הדרך. כן, אז אחרי שדיברנו על הפוליטיקה, בוא רגע נחזור לקבינט קורונה והחלטות שנלקחות וגם לפעמים לא נלקחות שם. מה אתה יכול להגיד לנו צפי קדימה? אותו... ואולי כמה מילים על הבשורה של נתניהו בעניין פייזר ומודרנה. כן, אז קודם כל מבחינת קבינט הקורונה, לאחר ימים בהם גנץ ישים בהדלפות, השכם והערב אנחנו שומעים על הדלפות שדווקא באות מהצד, שהוא ודאי לא הצד הימני, היום מאשים את נתניהו באופן חד משמעי בתחילת הישיבה, ודואג מיד לשחרר את זה לתקשורת. יתרה מכך, מבחינה מקצועית ומה שבאמת חשוב לאזרחי ישראל, מחר תלמידים א' עד ו' וכמובן גנים חוזרים ללימודים, גם י' עד ב', בכל הערים בהן המצובות ירוקות וגם חלק מהכתומות לפי אחוז התחסנות גבוה. המסחר ייפתח בהדרגה החל מיום הראשון, גם מופעי תרבות, גם מופעי ספורט למתחסנים בלבד ייפתחו בהמשך הדרך. יש תחושה שכרגע גם מערכת הבריאות וגם הממשלה לוקחים איזשהו אימור, ספק אם מחושב. היום פרויקטור הקורונה התבטא בכך שאם נפתח מהר מדי וגם ראש הממשלה, אנחנו עלולים למצוא את עצמנו במצב שאולי סגר נוסף, לא רוצים להגיע לשם. שוב הולכים לפגוע בחגי ישראל, בפורים מסתמן שיהיו הגבלות משמעותיות בדומה לסגר שהיינו בו. ככל הנראה, אנחנו אחרי פורים, נראה פתיחה מהירה של המשק לקראת הבחירות, ובעזרת השם לא נצטרך לחזור אחורה. הלל ביטון רוזן, תודה רבה, שיהיה לילה טוב. לילה טוב. אנחנו עכשיו לפרסומות, מיד חוזרים. שבנו אליכם ומצטרפים אלינו שניים, דורון כהן, עורך מעריב, לילה טוב לך. לילה טוב, שרה. ולילה טוב לגדעון דוקוב, עיתונאי גלובס. לילה טוב, שרה. בואו נדבר רגע על הפתיחה של המשק. כולנו מייחלים לכך, אבל המומחים מזהירים שזה יכול להיות פתיחה מהירה מדי שנשלם עליה ביוקר, ומצד שני נדמה שהממשלה פשוט לא עומדת בלחץ. יש את מי שרוצה לחגוג את פורים, יש את הספורטאים שנכנסים לארץ. מה נסגר, מה שנקרא, דורון? לא, דרי, אני חושב שאני אוכל לגלות לך פה סקופ מאוד מאוד גדול. כן, אני רושמת. לא,
לא היה סגר. אני לא ראיתי שהיה סגר, ואני לא גר בבני ברק, אני גר בתל אביב. הכל היה פתוח. אני לא כל כך מסכימה עם הסקופ שלך. בוא נעשה בדיקת עובדות. הילדים לא היו בבתי הספר, זה כבר המון. לא, כן, אבל ברחובות אני מדבר. האווירה ברחובות היא, החיים התנהלו כסדרן, ומה שהיה הוא שיהיה. איש איש לנפשו, וכל אחד צריך לשמור. ואני חושב שמה שקרה כאן, שסמכו יותר מדי על החיסונים, ופרקו עול, ולכן התוצאות ולכן העלייה, אני חושב שכל אחד צריך לשמור על עצמו טוב טוב. עם המסכה, אני יכול בתור מי שנדבק בקורונה לתת טיפ מאוד מאוד גדול, לא ללכת עם המסכות בד. אני נדבקתי עם המסכת בד האופנתית של ליב וייס, וצריך את המסכות הרפואיות האלה שהן הרבה יותר חזקות. מסכות N95 הן הכי באמת משמעותיות. אבל גדעון, אתה לא חושב שיש פה איזושהי בעיה שממשלה שלא עומדת בלחצים? כי אם אנשי המקצוע אומרים, זה לא טוב, ובסופו של דבר כן פותחים, אז על מי אנחנו סומכים כאן? כן, לא, לי היה נראה שבאופן מאוד ברור, נתניהו ניסה לאורך זמן בעצם למשוך את ההחלטה ולמסמס אותה, להזיז עוד ועוד קדימה. מצא את עצמו די לבד בסיפור הזה, כשכל שר מנסה לפתוח את המשרד שלו, ובכחול לבן בכלל דוהרים קדימה, הטבות למשק, באמת הקריאות שנשמעות, האנשים שהתחסנו, אז הוא ניסה והוא מרח עוד שבוע, ובואו ניסה את החלטה בעוד יומיים, וישיבות ארוכות בלי תשובות, שהם בעצם היו הדרך לבוא ולהגיד, אני לא רוצה לפתוח, אבל בלי להגיד את זה, כי זו אמירה לא פופולרית. אז יש פה בעצם באמת ממשלה שמנסה למשוך לכיוון מסוים, ראש ממשלה שנמצא בתקופת בחירות ולא יכול לצאת את האדם הרע, ובאמת אנחנו מגיעים פה לפתיחה שהיא ללא ספק מוקדמת, עם הימור מאוד מאוד גדול של השאלה האם החיסונים ינצחו או המוטציה הבריטית. אנחנו כולנו מקווים שלא נגיע לסגר רביעי. כן. אגב, האיש הרע זה באמת איך שמציגים את העניין, כלומר, אני בטוחה שאם כלי התקשורת היו אומרים, אל תפתחו, אז הוא גם לא היה הופך להיות איש רע, אם הוא חושב שצריך עוד שבוע לחכות עם הפתיחה. אבל אגב, ראיתם את הרעיון שהיה היום בערוץ 12 עם נתניהו? בעיניכם זה היה רעיון שככה סייע לו או הכשיל אותו? נגיד בקצרה, כי גם כאן הוא היה, והיה רעיון ארוך אצל בועז גולן, אבל בכל זאת נתייחס. כן, אני חושב שזה היה, הייתי מגדיר את הרעיון הזה כניצחון חוץ מוחץ של נתניהו, כמו קבוצה שיוצאת למשחק חוץ ומשיגה ניצחון גדול. אני לא מבין למה הוא לא עשה את זה כל הזמן. ברגע שהוא לא מתרן בערוצים האלה, הוא משאיר את הבמה לכל המתנגדים שלו, מדבר במיוחד על ערוצים 12 ו-13, במיוחד על 12, ואני חושב שהוא עשה טעות שהוא לא הופיע שם. הרעיון היום עשה לו מאוד טוב. אני חושב שהישג תקשורתי מאוד גדול שלו, וזה שהוא הזניח את הזירה הזאת במשך כל כך הרבה שנים, זה לא עשה לו טוב. אני חושב שהפעם הקודמת שהוא התראיין שם, זה היה לפני הבחירות של 2015, עם התמונה המפורסמת עם בוז'י הרצוג, ו... לא, היו לו, היו לו עוד, אבל הוא באמת לא מרבה להגיע לשם. קרן מרציאנו הייתה הרבה יותר לעומתית והרבה יותר אגרסיבית מאשר יונית לוי. היותר מיונית לוי של היום, אני גם הרגשתי שהיא הייתה אגרסיבית. גדעון, מה אתה חשבת? לא, היא הייתה תוקפנית, אבל אין לה את האגרסיביות שיש לקרן. עם קרן היה לה יותר קשה. השאלות גם היו יותר קשות. אני חושב שהוא יצא מאוד טוב היום ברעיון, הוא עשה צעד מאוד, מאוד חשוב מבחינתו, ומאוד חיוני. גדעון, במשפט? בניגוד לדורון, אני חושב שנתניהו דווקא פועל בחוכמה, שהוא לא רץ להתראיין כל פעם, הוא יוצר הרבה מאוד מתח סביב כל רעיון, ואנחנו רואים איך בעצם כמעט בכל האתרים הרעיון הזה קיבל פולו-אפים, אנחנו מתייחסים לזה פה בערוץ 20, כמובן שרשת הטוויטר עסקה בזה, הוא מצליח ככה להחזיק אותם, שהם בעצם הם מתרגשים מזה. אתה ראית באולפן, קיבלתי את הפוש לקראת המהדורה שעומד להיות, ברור לי שהוא תרם להם רייטינג לאורך כל הערב עד רבע לתשע, 45 דקות של רייטינג שהוא תרם להם, כי עוד רגע הוא מגיע לאולפן. את ראית שבאמת שיונית לוי יותר מתרגשת מזה, אני אגיד לכם את הסיכום שלי ואז מגיע לשם מפציץ בהופעה שלו. כן, אני אגיד לכם את הסיכום שלי לעניין הזה. בעיניי אפשר לשאול שאלות קשות, ולא חייבים להיות עם פרצוף כזה כועס, זה דווקא משחק לטובת המראיין.
סגרנו את הדיון הזה, בואו נעבור להיעדר המשילות בנגב. אנחנו כל פעם נתקלים בעוד סיפור ועוד סיפור, היום ראינו צלבי קרס כמובן, אונס הילדה בת העשר המזעזע. פה אנחנו ממש רואים שאין מי שלוקח את זה כפרויקט, אין מי שיעצור את הטירוף, גדעון. אחד הדברים העצובים, ואם כבר דיברנו נתניהו, אחד הדברים העצובים לגביו זה שהוא מתעסק רק במה שנראה לו כאיום אסטרטגיה למדינה ואיומי מקרו ענקיים, ומה שקורה בדרום כבר שנים, אני זוכר את זה כבר במשך לפחות עשור, גדל שמה, אתה רואה, זה גידול סרטני, כאילו לא, אני לא, כמובן לא משווה את הבדואים, אבל מה שמתרחש שמה ברמה של השוואה למדינה זה פשוט איזשהו פצע שהולך וגדל, וכל מה שלא מטפלים בו הוא הולך וגדל, המוגלה מצטברת, וזה פשוט מתפוצץ עלינו, וכי לא טיפלו בזה כשזה היה קטן, עכשיו יטפל בזה, זה יהיה סיפור גדול, ולצערי גם עכשיו נתניהו עדיין יחכה עד שזה יהפוך להיות באמת איום בלתי נסבל, ואז כבר כולם יודעים כמה קשה יהיה לטפל בזה. כן, דורון, מסכים עם גדעון? אני חושב שנתניהו בטח עכשיו לא יכול לטפל בזה, עם החיזור שלו אחרי הכל הערבי, אבל אם ניכנס קצת יותר למקרו... אבל למה, למה, דורון? גם הבדואים שומרי החוק רוצים שיהיה משילות. יש כאן גם בעיה. גם הם לא רוצים שזה יראה ככה. יש פה בעיה מאוד במקרו אצל נתניהו, שהוא צריך להפעיל כוח, וכאין לו לגיטימציה להפעיל כוח. אחת הסיבות שהוא נורא רצה ללכת עם בני גנץ, וגם תראי שלאורך כל הדרך הוא לקח לממשלה שלו את ברק, ואת לפיד, ואת לבני, והוא רצה את בוז'י, ועכשיו לקח את גנץ, כדי לקבל לגיטימציה לעשות דברים גדולים, ואין לו את הלגיטימציה הזאת, כי גנץ לא נתן לו, גנץ היה למעשה אופוזיציה בתוך הממשלה, ולמעשה התנגד לכל דבר. עכשיו, מה שקורה, בוא ניקח את התסריט שתהיה נגיד ממשלת ימין, עם נתניהו, בנט, סמוטריץ' ו... והחרדים. בנט, והם ירצו להיכנס בבדואים, הרי כל השמאל פה ירוץ לרחובות ויצעק שבישראל קמה ממשלה פשיסטית, ובכל העולם יגידו שבישראל קמה ממשלה פשיסטית, ולכן אין לו לגיטימציה לפעול בכוח, לא נגד החמאס, ולא נגד פורעי חוק, ולא נגד אף אחד. בוא, דורון, אני מצפה מראש ממשלה שנבחר עם אג'נדה של ימין, שיממש את הצ'ק שניתן לו. לגיטימציה, הוא לא צריך לחפש אצל השמאל. אם הוא עדיין מחכה ללגיטימציה ממי? מהתקשורת השמאלנית, מבוחרי השמאל? קודם כל, אני לא מצדיק אותו, אני רק מפרשן, אבל אני אומר, אבל תביני. אבל אני אומרת, מה... אי אפשר לעשות לו הנחה פה, זה מה שאני אומרת. כן, אבל אני אומר, אבל ברגע, תראי, ברגע שממשלת ימין עושה את צוק איתן, אז כל העולם על הרגליים, אבל ברגע שממשלת שמאל עשתה את עופרת יצוקה, והיה דוח גולדסטון וזה, אף אחד מאנשי הרוח של השמאל בארץ לא קם, וההפך, כולם ישרו קאפ וגינו את גולדסטון ואת כל הדברים האלה. צריך להבין שממשלת ימין, זה לא קשור לנתניהו, כל ממשלת ימין שתהיה פה, יעשו לה שיימינג כממשלה פשיסטית. תראי, אני... סיפרתי את זה היום, אני הייתי במלחמת לבנון הראשונה באנגליה בתור ילד בן 17, כצופה בטלוויזיה הייתי בטוח שישראל הפכה למדינה פשיסטית, כי איך שזה הוצג. עכשיו תראי איך אריק שרון, מה עשו לו שהוא יצא למלחמה, ותראי מה עשו לו שהוא עשה את ההתנתקות. כן. זה כל רגל אחת. גדעון, אני רוצה לעבור ברשותך, אמרת שאתה לא מקבל, אני רוצה רק שנספיק משהו אחד, ממש במשפט. נתניהו יצא לוושינגטון בסיפור הגרעין נגד כל העולם, ואפילו נגד האופוזיציה הפנימית בארצות הברית, ונגד התקשורת בארץ, ובסיפור הגרעין הוא חשב שזה משמעותי, וזה באמת משמעותי, הוא לקח את זה כפרויקט חייו, ונכנס בזה נגד כולם. אם אתה מבין שהבדואים, והסיפור של מה שקורה בדרום, והדרום הפרוע הזה, הוא איום משמעותי על המדינה, נתניהו יכול להיכנס לזה בלי הלגיטימציה ובלי שום אוקיי, דבר. אוקיי, אז יכול להיות שהוא, כמו שאתה אומר, הוא פשוט חושב שזה לא איום משמעותי, הוא מתייחס לזה כדברים שהוא לא יכול לנהל את כל הזירות, בוא נסתכל רק על הדברים של המקרו, ואולי הוא החליט לוותר בעניין הזה, בעיניי אנחנו צריכים להמשיך ולעקוב. בואו נספיק עוד נושא אחד, וזה המינוי של דינה זילבר, להיות מגישת חדשות בגלי צהל.
איזה כיף לה, מזל טוב. די מדהים איך, זה, איך שזה קורה. זה כן. מרגישת חדשות או תוכנית רעיונות? יהיה לה תוכנית על משפטים, מילים ומשפטים. טוב, שיהיה לה בהצלחה, מה אני אגיד לך? אתם רוצים לראות ציוץ? בואו נראה משהו בהקשר הזה. רגע. הנה, אמיר לוי אומר, דינה זילבר ב-2017 אסור להפסיק את המנגינה של גלי צה"ל, והנה היא מקבלת תוכנית שבועית בגלץ. עוד ציוץ בעניין הזה. זה כמו שליאת בן ארי תקבל להגיש בקשת, סליחה, את סודות הנדלן. יש משהו הזוי בזה שיועץ משפטי הולך להגיש תוכנית רעיונות, מאיפה זה הגיע, מה זה קשור, באמת מדובר בצד מאוד מאוד מוזר, שמאוד מאוד קשה להבין אותו גם טיפה, מי ששמע קצת רעיונות עם דינה זילבר, היא לא בדיוק אדם של שיח ספונטני ואיזשהו משהו כזה, באמת ממש ממש צד מאוד לא ברור של גלי צהל, אולי איזשהו ניסיון באמת למצוא חן בעיני מישהו, לאזן את הקולות שהברנג'ה נכנסת בהם על ברדוגו, אני לא יודע מה בדיוק הסיפור שם, אבל באמת מאוד מאוד מוזר. צריך לזכור שלגלי אינטרס אחד מרכזי, שגלי צהל תמשיך לשרוד, ויכול שזה גם קשור. כנראה, גם אני מסכימה איתך בעניין הזה. גדעון דוקוב, דורון כהן, תודה רבה שהייתם איתנו הלילה, שיהיה לכם לילה מצוין. תודה רבה. להתראות. אנחנו לעוד הפסקה קצרה, מיד חוזרים. הצלחנו לשוב אליכם. לעניין הבא, 100 מיליוני שקלים, זה הכסף שהחליטו להשקיע בני הזוג שעשוע כדי לסייע לעסקים קטנים במיזם שנקרא WE19, ומצטרפת אלינו עכשיו ענבר שעשוע ברניר, מנהלת שותפה בבית לסולידריות חברתית. לילה טוב לך. לילה טוב. אז בואי תספרי לי קצת, למה החלטתם לעשות את המיזם הזה ואיך הוא עובד? בעצם לאור משבר הקורונה הבנו, ובעצם גם המייסדים, גם אנחנו בתור המנהלות של הבית לסולידריות חברתית, הבנו שיש פה איזשהו כשל שוק במדינה כלפי עסקים קטנים, עסקים קטנים ספציפית... עסקים קטנים מתחילים שקמו מינואר 2019 עד ספטמבר 2020, ובעצם לא זכו למענקים לא מהמדינה ולא מקרנות אחרות. ומה, איך בעצם בחרתם מי יקבל סיוע, ומה היו התגובות שנתקלתם בהם? המיזם הזה שהבית לסולידריות חברתית החליט לתת לעסקים את היכולת לבחור בעצמם מי יתקבל ומי לא, על ידי מנגנון של בחירת עמיתים חדשני, בו עסקים מדרגים אחד את השני, בוחרים אחד את השני, בעצם נבחרו 2,300 עסקים שמקבלים מענקים בגובה של עד 50,000 שקלים כדי לשפר ולהצמיח את העסק שלהם ולהתגבר על בעצם משבר הקורונה שפגע קשות בעסק שלהם. ולמה בחרתם דווקא לעשות את זה באופן כזה שאחד ידרג את השני? באמת מתוך איזושהי אמונה, או לא סתם קראנו לארגון שלנו הבית לסולידריות חברתית, מתוך איזושהי אמונה שכולנו בסירה אחת ו... עסקים יודעים הכי טוב מה עסקים אחרים צריכים, ולתת להם בעצם את הבמה, לתת קצת עזרה למכרים ולמי שאיתם באותה סירה. מקסים, תני לי דוגמה אחת שריגשה אותך במיוחד. יש שם הרבה מאוד דוגמאות, כי נרשמו למיזם קרוב ל-8,000 עסקים, חלקם נבחרו, חלקם לא, אבל... נגיד יש אישה בגיל 73 שפתחה בית קפה לאחר שבעלה נפטר ממש שנייה לפני הקורונה, והיא באמת נבחרה לקבל את המענק, וכרגע משפצת את העסק והופכת אותו כבר מוכן לאחר סוף הקורונה בעצם, שתוכל לקבל מדהים. לקוחות. ענבר שעשוע ברניר, היה אפשר להאריך עוד, אבל אנחנו נסתפק בזה. תודה רבה. תודה וממש מקסים, תצליחו. את ויש לך שותפה, נכון? מי זאת? כן, עדי אתון. עדי אתון, אז תצליחו עם המשימות שלכן. ואנחנו מסיימים בדרך כלל עם פסוקו של יום. היום יש לנו תקלה בזום, אז נסתפק בזה. שיהיה לכם לילה מצוין, להתראות.